שלום ואחר צהריים טובים, אנחנו עם כל מה שחשוב לכם לדעת, רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה יום שכר חדש. הבנק המרכזי האמריקאי צפוי להכריז היום בשעה תשע בערב שעון ישראל על הריבית הפדרלית בארצות הברית. הכלכלנים צופים כי הבנק המרכזי יעלה את הריבית ל-1% בפעם הראשונה מאז מרץ 2020, כאשר הריבית עמדה אז על 1.25%. הכרזת הריבית צפויה להיות מאופיינת בתנודתיות רבה בשווקים, כך לפי הערכות אנליסטים מובילים. ארה״ב דיווחה לאחרונה על כ-11.5 מיליון משרות פתוחות הממתינות לאיוש, כחצי מיליון יותר מהצפוי. השוק האמריקאי סובל ממחסור חמור בידיים עובדות בכל התחומים, מה שפוגע משמעותית בכלכלה ובמיוחד בעסקים הנשענים על כוח אדם. ענקית הרכבים החשמליים, טסלה הכריזה על התאריך לאספה הכללית הבאה, צפויה להיות בשני באוגוסט, ותתרחש במטה החברה בטקסס. מניית החברה נהג כיום סביב 900 דולרים, ומשקיעים רבים מביעים תקווה כי אילון מאסק יכריז על ספליט על מניית החברה, מהלך הצפוי לעודד משקיעים קטנים רבים לקנות מניות בחברה. האיחוד האירופי החליט בתחילת השבוע לקדם את תוכניתו להידוק הסנקציות נגד רוסיה, כאשר גרמניה הצהירה כי היא מוכנה לגבות חרם מיידי על הנפט הרוסי. המרוויחה הגדולה מכך תהיה ככל הנראה ארצות הברית, המייצאת לפחות שני מיליון חביות ביום של דלק וסולר, בעלות של כ-73 דולרים וחצי לחבית, העלות הגבוהה ביותר מאז 1986. מניית טבע ירדה לאחר פרסום דוחות הרבעון הראשון ביום שלישי. חברת התרופות טבע מאמינה שתצטרך לשלם כ-2.6 מיליארד דולרים במזומן ותרופות כדי ליישב אלפי תביעות שהוגשו נגדה, בטענה שהיא וחברות תרופות אחרות סייעו להתפשטות מגפת האופיואידים בארצות הברית. המניה איבדה כ-20% ערכה ב-12 החודשים האחרונים, ושווי השוק שלה עומד כעת על 9.7 מיליארד דולר. AMD פרסמה את דוחותיה לרבעון הראשון והציגה רווח למניה הגבוה מהערכות האנליסטים. לפי הדוח מדובר ברווח למניה של 1.13 דולרים והכנסות של 5.68 מיליארד דולר. מחיר המניה ירד מתחילת השנה בכ-4.69% ועדיין נמוך בכ-45% משיאו בנובמבר 2021. לאחר פרסום הדוח AMD נסחרת ב-95 דולרים למניה. זהו, ממש עוד מעט יצלצל לפעמון שיודיע על תחילת יום המסחר. אני שיר דרמר, ואהיה כאן שוב גם בשבוע הבא. להתראות.